אני אגיד וורד קצר, יש מנהג שבפורים אוכלים, ביידיש קוראים לזה אוליצ'ס, אוליצ'קס, או קרפלח, הכוונה, מאכל שמשהו מטמינים בפנים, בכל העדות כמעט זה נהוג, כל אחד יש לו את סוגי המאכלים שלו, מה העניין בזה? אז בדרך פשטות, כידוע, שכל הסיפור של פורים היה בהסתר, לכן קוראים לזה מגילת הסתר, כמו שכתוב בספרים הקדושים, הקדוש הסלוי מעריך בזה, מכיוון שכל התהליך היה טבעי, הניסים היו מוסתרים בתוך הטבע, רק הבעל שם טוב אמר, הטבע בגימטרי אלוקים, הכל זה אלוקוס, הכל זה מלמעלה, ואת אומרך, הסכילו מערכה עם הקודש, אין דבר בלי, לא שייך טבע, טבע זה גם אלוקוס, אבל הקודש ברוך הוא ברא את העולם שיהיה נראה טבעי, ומספרים שהספסמס אמר פעם, איך היה הנס של פורים? נכנס איזה אברך לבית הכנסת, והוא סיפר, שמעתם, אתמול בלילה היה סעודה גדולה של המלך והמלכה, והנה המלך ציווה להביא את המלכה, והוא אמר להרוג אותה. כולם אמרו לו, מה, איזה סיפורים אתה מביא לבית הכנסת? למי זה מעניין עכשיו פה דברים מה שקוראים אצל המלך? זה לא יפה לדבר פה כאלו דברים. כעבור תקופה, הגיע מישהו אחר, סיפר שיש מודעות גדולות, מודעות רחוב, שמחפשים מלכה למלך. מה אתה, כאלו דברים מדברים בבית הכנסת? צא מפה. שמעת, היה ככה, שמעת, היה ככה. הכל היה נראה תהליך טבעי. אבל כעבור כל החודשים האלו, והגיע הזמן של הנס, אז פתאום הוכר שכל הטבע הזה, מה שהיה מראה טבעי, הפך לנס אחד גדול. ולכן נוהגים לאכול מאכלים כאלו שמותמן בהם משהו, בכדי לרמז את העניין הזה של האסתר שהיה מונח בתוך הנס הגדול הזה. שמעתי פעם וורד מאוד מאוד נפלא מהשפע חיים מצן זכותו יגן עלינו. הוא אמר ככה. אסתר המלכה כשהגיעה לבית המלך לא רצתה להיגאל במאכלות אסורות. יש מחלוקת רשי וטויספס סביב המילה קדלה דחזיר, האם האכלה שמה בגלל שאתה אוינס או שלא אכלה. בכל אופן, מה היא אמרה? מה פה שהיא לא אוכלת? המלך שולח לה בשר, מה היא תגיד? היא לא רוצה לאכול? היא הרי לא סיפרה שהיא יהודיה ושייכת ל... לא גילתה את המוות מולדתה. ואם כך, המלך יראה את זה כמרידה במלכות. אז כשהיא הגיעה למלך, היא אמרה למלך שהיא כל השנים נוהגת בצמחוניות, היא צמחונית. היא אוכלת רק חסה, ירקות, פירות, היא לא אוכלת דברים שלא שייכים לעניין הזה של צמחוניות. בסדר, בבקשה, אם היא אוכלת זה, היום זה נורמה. גם אז כנראה זה היה נורמה. המלך אמר שיספקו לה מה שהיא צריכה, את כל הירקות האלו. למה לא? אבל כשהגיע השבס ויונטף, צריך לאכול בשר. אנחנו רואים שהגמרא אומרת שתנאים ברו בשם השם, בשמות מעשיים, ברו איגלטילטה, ברו עגל, כדי לאכול בשר בשבת. אז מה היא תעשה בשבת? אז יש לה פטנט. היא אמרה לאחד המשרתות שלה, שאת הבשר שמורדכי שולח לה, בשר הכשר, שהיא תכניס בתוך חסה מגולגל, ואז מה שנראה בחוץ שהיא אוכלת חסה, אבל האמת היא שאכלה בשר לקובד שבת קודש ולקובד החג. ולכן לזכר הזה שאסתר מסרה את נפשה על קדושת האכילה ועל טהרת האכילה, אנחנו אוכלים ביום הפורים מאכל שמסמל את הדבר הזה.